כן, טבלה מעניינת. כבר בזמן ראינו טבלה מיד אחרי הרצח הטרור בבריסל, ואז הייתה לנו באמת טבלה בבריסל, פיגוע, כן, אפשר לראות טבלה שם בבריסל פיגוע, מצאנו גם את הפיגוע, בריסל הפגישה הכי טובה, והמעניין ביותר, מה שעושה זה מאוד משמעותי, שממש פה מופיע תאריך ב-A' תשעין ד', כלומר זה מינימלי בתורה, והמציאות שהוא נמצא פה ממש באותו מקום, מראה כבר שהטבלה מאוד משמעותית, גם מופיע פה אייר, חודש אייר, כמובן שזה היה באייר, שמסתכלים עוד, רואים משהו מעניין, המלאק, כמובן זה עם לק שעושה לו קדמה של כלב, כן, כך כתוב, עם לק, עם שעושה ללו קדמה של ישראל ככלב, זה בדיוק מה שהם האכזריות שלהם, ממש באותו שורה מופיע מאוד מעניין, השם של המחבל, שהוא נמוש באדיר, אבל הרבה אותיות זה לא מופיע, לכן נמוש מם, ומה שעושה אותו משמעותי שזה המינימלי השלישי בכל התורה כולה, כלומר בכל התורה כולה מופיע פה עם המלאק ביחד, כמובן שמאפיין את האכזריות של אותם. עכשיו מעניין ביותר מה שלא פרסמנו בטבלה הראשונה, אבל כמובן זה נמצא שם, ורואים שזה בתוך הטבלה, ממש מופיע מוסלמים, שהיה מוסלמי, לא רוצים לפרסם את לפני זה, עד שעכשיו הדבר יצא לאור, וכתוב הם אויבי ישראל, כמובן המסלמים רואים אותם עם החמאס, רוצים להשמיד איראן, להשמיד את ישראל. המעניין גם שפה מופיע עם המשיח, חבלי משיח, כל הצעות האלה ידוע שזה בחינת חבלי משיח, לפני ביאת המשיח, כן, הצעות האלה לצערנו. ומעניין שגם אפילו החבלים מופיע פה, ממש ביטוי שלם החבלים, וכפי שאמרנו, בתשע"ד ידע לזה שמופיע בחודש אייר, של אותו אייר, וכפי שממש ברור שזה אותו אחד המוסלמי שהוא המחבל, מעניין שגם מופיע המילה המחבל פה, מהקבלה לנמוש מהם, שזה מעדי, המלאק אכזרי, כן, הכל בתורה כמובן, וללא ספק, מה שאומרים הגדולים, אם זה פישר, לא של מזל מעבר בזצל, שהעניין של קודם בתורה הוא דבר שצריך לפרסם אותו, הוכחה של תורה משמיים, ללא ספק שרים אותו פה בצורה ברורה. כן, לפני שבועות זה הזמן להתחזק בתורה, להאמין בתורה, ואני נזכה מהרה לגאולה.